נפלתי בקרב באשדוד במלחמת השחרור. אמי אמרה אז הוא בן 24, ועכשיו היא אומרת הוא בן 54. הוא מדליקה נר זיכרון כמו נרות של יום הולדת, נרות על עוגה לנשיפה וכיבוי. ומאז אבי מת מרוב כאב וצער, ומאז אחיותיי התחתנו וקראו לילדיהם בשמי, ומאז ביתי הוא קברי וקברי ביתי, כי נפלתי בחולות החיוורים של אשדוד. ומאז כל הברושים וכל עצי הפרדסים בין נקבה ובין יד מרדכי הולכים במצעד אבל איתי, ומאז כל ילדיי וכל אבותיי הם יתומים ושכולים, ומאז כל ילדיי וכל אבותיי הולכים יחדיו שלובי ידיים בהפגנה נגד המוות, כי נפלתי במלחמה בחולות הרכים של אשדוד. נשאתי את חברי על גבי, ומאז אני חש את גופו המת תמיד כמו רקיע כבד עליי, ומאז הוא חש את גבי המקומר תחתיו כמו קטע מקומר של כדור האדמה, כי נפלתי בחולות הנוראים של אשדוד ולא רק הוא. ומאז אני מפצה את עצמי על מותי באהבות ובמשתה אפל, ומאז אני זיכרוני לברכה, ומאז אני לא רוצה שאדוני ייקום את דמי, ומאז אני לא רוצה שאמי תבכה עליי בפניה היפים והמדויקים, ומאז אני נלחם נגד הכאב, ומאז אני צועד נגד זיכרונותיי כאדם נגד הרוח, ומאז אני מבכה את זיכרונותיי כאדם את מיתו, ומאז אני מכבה את זיכרונותיי כאדם את האש, ומאז אני שקט, כי נפלתי באשדוד במלחמת השחרור. הרגשות געשו, כך אמרו אז, התקוות געו, כך אמרו ולא אומרים עוד, האומנויות פרחו, כך אמרו ספרי ההיסטוריה, המדע שגשג, כך אמרו, רוח ערב הצנה להם את המצח הלוהט, כך אמרו אז, רוח בוקר בדרה להם את גלוריתן, כך אמרו, ומאז הרוחות עושים דברים אחרים, ומאז המילים אומרות דברים אחרים, אל תראו לי שאני חי, כי נפלתי בחולות הרכים והחיוורים של אשדוד במלחמת השחרור.